שפוגש אותנו הרבה בחיים שלנו, שאדם מנסה כביכול להראות שהוא כל יכול, והוא חזק, והוא מוצלח, ואין עליו קוראים לזה היום, והוא חביבי נומבר וואן. אף אחד לא יכול עליו. אבל יש מצב שהקדוש ברוך הוא שובר אותו ומוציא בלעו מתוך פיו, והוא חייב לבוא ולהודות ולומר, אין לי כלום. כל מה שיש לי זה רק מאיתו יתברך. ותדעו לכם רבותיי שזה תיקון העולם, מה שיהיה בסוף. לתקן עולם במלכות שדי. שמה? יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. הגויים גם היום מכירים בזה ויודעים שהקדוש ברוך הוא הלא לבד הממשלה. הם מנסים להתכפר. הרי כולם מצווים בשבעת מצוות בני נוח. מנסים להתכפר. אתם יודעים, אדם תמיד בחיים שלו אוהב לחשוב, אני אעשה כך, ואני אעשה כך, ואני אלך לשם, ואני אבוא לפה, ויהיה כך, ויהיה כך. אני תמיד טענתי שפשוט צריך לחפוף את הראש. לחפוף את הראש, הראש מלא לכלוך, תחפוף אותו. עלה לי פעם חידוש יפה. למה חופפים את הראש עם שמפו? למה אתה קוראים לזה שמפו? כשמנקים את הראש מבינים, שם, פה, אח שלי, כל הבלבולי מוח האלה שאתה חושב, בלבולי מוח. לא שם ולא פה, יש רק אחד שיחליט איפה בדיוק תהיה. ואני אומר שהפשט הוא לתקן עולם במלכות שדי, שאנשים יבינו שהכל נעשה מאיתו יתברך, אז זה שדי, נגמר הסרט. אין יותר ויכוחים, הכל יסתדר. כל הצרות מתחילים שאתה חושב שאני עושה, אני מבין, בלעם רבותיי קיבל, זרקו לו עצם. יש אנשים, הקדוש ברוך הוא זורק להם העצם. בעיניים מרגישים כאילו הם לא הסגן של אלוקים, אלא אלוקים בעצמו. בלעם טיפש, הקדוש ברוך הוא לקח אותך. נביא לגויים נתתיך. לקח אותך ונתן לך כוח כדי שתתקן עם זה את העולם. מה אתה עושה עם זה? מרגיש בעלים? מרגיש כוח? מרגיש עוצמה, אני אעשה ואני. מי זה האני הזה שכולם מדברים עליו, רבותיי? אני לא מצליח להבין עד היום מי זה אותו אני שכולם מזכירים אותו. אין עוד מלבדו. תכניס את זה לראש שלך הכי עמוק. אין. תזכור, אין. זה לא ש... כן, הוא נמצא, אבל... לא, לא. לא הבנת. אין. עוד מלבדו, חוץ ממנו אין כלום. זאת אומרת, כל כוח שאתה רואה בעולם, כל כוח, אתה רואה את הבד הזה? חיות אלוקית. אתה רואה את המיקרופון שבזה חיות אלוקית. אתה מדבר, זה מאיתו יתברך. הכל בא מאת השם יתברך. מהשם, לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון. אתה מדבר, זה הבורא יתברך. אתה מזיז את הידיים, זה אלוקות. הכל זה אלוקות. כל מה שאתה רואה בעולם הזה זה אלוקות גמורה. והאדם רבותיי מנסה לקחת לעצמו את הקרדיט, לקחת לעצמו את התהילה, את המלוכה והממשלה, ואני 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 ואני